חצי דקה? איבדת את התואר? קיבלתי את התואר ואני מעדיף לאבד את זה לדודי. דודי שחקן ענק, באמת שהגיע לו אם נצליח לקחת תואר. שנה שעברה באת כאנדרדוג, אימנת אותו לקהל, מה קרה השנה? השנה לא שיחקתי מספיק טוב בשביל לנצח את דודי. דודי שיחק, עשה מספיק ועשה נכון בשביל לנצח אותי. אני רוצה להתרכז עכשיו באוסטרליה, אני כבר טס עוד כמה ימים לאוסטרליה, זה הרבה יותר חשוב בשבילי, ושיהיה לנו עוד שנה כמו השנה הזאת, יהיה לכולנו טוב. מה היעדים השנה? עוד פעם, להתקרב ל-100 כמה שיותר, 170 זה אמנם יפה והכל, אבל זה לא מספיק, זה מדגדג את התחרויות הגדולות, אבל זה לא מספיק, כמה שיותר קרוב ל-100. נגיע שנה לגרנד סלאם, אם יהיה לך יותר קל, אתה מאמין, מבחינת התרגשות? זה אף פעם לא קל, כי הנה עובדה היום שיחקתי מול עוד פעם משחק שכבר שיחקתי, ועובדה היום באתי והייתי לחוץ, ולא היה פשוט. כל משחק שהוא משהו גדול זה מאוד מלחיץ, מאוד קשה, אבל אין מה לעשות, צריך לעשות את האחרונות הלכונות כדי להיות מוכנים וטובים בכל משחק. בשנה האחרונה התקרבת לדודי, גם שיחקתי, נסעתם יחד לטורניר, גם בדייביס, זה משפיע על המאצ'אפ? לא, ממש לא. כל פעם שאנחנו משחקים אחד נגד השני, יש לנו הרבה כבוד אחד לשני. אני מקווה שאנחנו יכולים להרים אחד לשני. היה לי שנה מאוד מאוד טובה כשהצטרפתי אליה, ואני יודע שאצלו לא היה הכי טוב, אבל הוא התקדם, בסוף הוא סיים שנה 83, ככה שזה לא רע בכלל. אני מקווה שנצליח לעשות ביחד. אמיר, אמרת שהיית לחוץ, למה בעצם היית לחוץ היום? תמיד לשחק נגד הקהל הישראלי זה כיף ומרגש והכל, אבל אתה גם יש לך ציפייה לעשות טוב ויש לך ציפייה לקחת את התואר ולהגן על התואר, אז זה מלחיץ, אבל צריך להתמודד עם זה, זה הספורט שלנו.